היי, שמי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויש לי גם הסמכה אירופאית כיועצת מקצועית לטיפול בהתמכרות לאוכל ויצרתי תוכנית בשם שיטת היעד שהמטרה של התוכנית הזאת זה לעזור לאנשים שחושבים שיש להם בעיה של התמכרות לסוכר לחיות במשקל בריא וראש חופשי. אני חשבתי לעצמי מה אני יכולה לעשות עם כל הידע שיש לי לעזור לאנשים לעבור את משבר הקורונה. כי גם אני מקבלת את כל הבדיחות בוואטסאפים וכל הדברים האלה על כמה נסיים את המשבר הזה שמנים. אבל בדיחות בצד זה פחד מוצדק והשינוי בכל הרוטינה היומית שאולי אפילו אין. החוסר ודאות שאנחנו חיים בה היום באמת יכולה להשפיע מאוד על הרגלי האכילה וגם על המשקל. ולכן אני חשבתי לצאת עם סדרה של גם מידע וגם טיפים שיכולים לעזור לכם לעבור את המשבר הזה יותר בקלות עם פחות צריכת סוכר, אולי לנטל את הזמן הזה להוציא את הסוכר מהחיים שלכם אם אתם חשבתם לעשות את זה, ואולי אתם כבר נמצאים בשלב הזה שאתם לא אוכלים סוכר וקמח ולא רוצים לחזור לזה בגלל משבר הקורונה. לכן כל יום אני אעסוק בנושא אחד או עם טיפ אחד כדי לעזור למי שרק רוצה ומי שרק צריך לצאת מהמשבר הזה בבריאות גופנית ונפשית כמה שיותר טובה, כי בואו נודה בזה, אנחנו באמת מה שאנחנו אוכלים, והאוכל והרגלי האכילה מאוד משפיעים על הבריאות הפיזית וגם הבריאות הנפשית שלנו. אז הטיפ הראשון שלי להיום הוא רק להיום. אני חושבת שאין משהו יותר ממשבר הקורונה שלימד אותנו שבאמת אנחנו לא יודעים אף פעם מה יהיה, גם בימים רגילים. ולכן הטיפ שלי הוא, תחשבו מה עליכם לעשות ב-24 שעות הקרובות, וזה מה שאתם יכולים לשלוט בו ולתכנן אותו, ולא חייבים להתעסק כל כך מה הלאה, מה הלאה. אז ל-24 שעות הבאות, תעשו כמיטב יכולתכם, גם באוכל וגם בכל דבר שאתם עושים, אבל לא חייבים להתעסק יותר מדי בעתיד, why no no. ואחד מהדברים שאני יכולה להגיד לכם שכדאי לכם לעשות עכשיו, כבר בדקות הקרובות, זה להירשם לערוץ היוטיוב שלי וללחוץ על הפעמון כדי שתוכלו לקבל הודעה כל פעם שיצא סרטון חדש. אז אני מחכה לכם בסרטון הבא, בטיפ הבא, במידע הבא, ובאמת שיהיה לכם יום נפלא. ויש דברים עדיין נפלאים שאפשר להתמקד עליהם ולהודות להם, ואני איתכם. אז להתראות בסרטון הבא, תרשמו ותלחצו על הפעמון שתקבלו את ההודעה.